זה לקחת על עצמי אחריות על מה הולך לקרות במדינה הזאת. זה מצד אחד מלחיץ ומצד שני אני כאילו בסדר עם זה, אבל החיים שלי עכשיו הולכים להיות שונים. זה מלחיץ שאני הולכת להיות בכלא צבאי לתקופה שאני לא יודעת מהי. אני לא חושבת שהפעילות הפוליטית שלי תסתיים אחרי שאני אסיים את התקופה בכלא. כאילו אני פשוט חייבת לעשות משהו, ומבחינתי לעשות משהו זה לסרב. אני עטליה בן אבא, אני בת 19 מירושלים, ובשישי בפברואר אני הולכת לסרב גיוס מטעם המצפון. החלטתי לסרב להתגייס לצבא כי אני לא מוכנה לשתף פעולה עם המדיניות הדקענית והמפלה והגזענית של ממשלת ישראל בשטחים. אני חושבת שכרגע המצב שיש שם הוא אלים בצורה שהיא לא, היא חסרת תקדים והיא לא הגיונית והיא לא משרתת לא את האינטרסים הישראלים ובטח שלא את הפלסטינים, ואני גם לא מוכנה לקחת חלק בזה, ואני גם רוצה לעשות צעד פוליטי שיוכל ליצור שינוי של המציאות הזאת. בעצם על ידי סירוב אני רוצה להפעיל לחץ פוליטי על הממשלה כדי לקדם שינוי של המצב הזה וסיום הכיבוש וסיום המדיניות הצבאית האלימה בשטחים. כאילו לא באתי מבית שהוא כזה נורא נורא שמאלני, כאילו ההורים שלי שניהם היו בצבא, הם שניהם אני חושבת היו מעדיפים אם אני הייתי מתגייסת, אבל אח שלי הוא כזה מאוד מאוד פעיל פוליטית, והוא בעצמו לא התגייס, ואני חושבת שזה היה, הייתה לזה השפעה מאוד חשובה עליי, כי הוא פתאום הביא לבית את הקונספט הזה שבכלל קיים כיבוש. כאילו זה, כשהוא בא הביתה ואמר, הייתי בשטחים וראיתי את הכיבוש וראיתי את הדיכוי, זה פעם ראשונה ששמעתי על זה. בתקופה האחרונה אני פעילה בשטחים, בבקעת הירדן ובדרום הר חברון, ואני עדה למציאות שם, וזו מציאות שהיא מזעזעת, כי אתה רואה אנשים שחיים בכלא, חיים בתנאים שאף אחד פה לא היה מוכן לחיות בהם, וזה מזעזע כי אני שם ואני מרגישה שאני חייבת לעשות משהו כדי לסיים את זה וכדי לשנות את זה. כאילו יצא לי לראות מאחזים קמים ולדעת שהם לא חוקיים, לדעת שיש עליהם צו פינוי וגם לדעת שאני לא יכולה לעשות שום דבר. כי למרות שאני כל שבוע באה לשם ואני מתעדת את ההתקדמות שלהם ואנחנו מתקשרים לרשויות, כלום לא קורה. ועשינו שם הפגנות לא אלימות ונתקלנו בחזרה באלימות צבאית. כאילו ריססו אותנו בגז מדמיע, אבל המאחז עדיין שם והמאחז עדיין גדל וזה כל כך פוגע בפלסטינים שחיים שם, וכאילו אני פשוט חייבת לעשות משהו, ומבחינתי לעשות משהו זה לסרב. ואני חושבת שהרבה פעמים כשאנשים שומעים סרבניות, הם חושבים שזה בנות שכזה מתעלמות מהאחריות החברתית שלהן, שעושות מעשה שהוא מעשה אנוכי, אבל זה ממש להפך מזה. כי זה ממש לקחת על עצמי את האחריות החברתית של מה קורה פה, ומה קורה עם החברה שלנו, ומה המדינה שלנו עושה למיליונים של אנשים אחרים, ואני לוקחת את זה על עצמי, ואני מתכוונת לעשות משהו שישנה את זה. אני חושבת שלהיות חלק מהמערכת הצבאית, בכל תפקיד שהוא, גם אם זה בחיל חינוך, גם אם זה תצפיתנית בלבנון, זה עדיין להיות חלק מהצבא. זה עדיין להגיד, אני בסדר עם זה, ואני בסדר עם מה שקורה פה. ואני לא מוכנה להגיד שאני בסדר עם זה. אני לא מוכנה לעצום את העיניים למה שבאמת קורה. אלא אני פשוט לא מוכנה, ואני לא מוכנה לעמוד מנגד, ויותר מזה, אני רוצה לעשות משהו אקטיבי כדי לשנות. ולסרב זה לעשות משהו אקטיבי כדי לשנות, כי זה לעמוד ולהגיד, לא, אני לא מסכימה, ואנחנו צריכים לעשות משהו שישנה את זה. למי שהולך להתגייס עכשיו, או בקרוב, אני חושבת שזה מאוד חשוב שהם ישאלו את עצמם שאלות על זה. שהם ינסו להבין למה אנחנו בחברה שבה כולם הולכים לצבא, למה זה ההכרח החברתי שלנו. אלא זה חשוב להבין שיש דרכים אחרות. שאם אנחנו רוצים להגיע, שוב, לביטחון, אז יש דרכים אחרות. דרכים אחרות שהן הרבה יותר אפקטיביות מלבנות עוד חומות ומלעשות עוד מחסומים. הייתי מציעה לכל מי שהולך להתגייס עכשיו שיסע לסיור בשטחים, לפעילות בשטחים, לראות מה זה באמת לחיות שם. אילו, למה המצב שם הוא ככה ולמה זה שהמצב שם הוא ככה משפיע כל כך עלינו. ולמה אם אנחנו רוצים לשנות את המצב שלנו, אנחנו צריכים גם לשנות את המצב בשטחים. בעצם הרעיון של תנועת סרבנות, כאילו סרבניות שהן לא בודדות, הוא נורא נורא חשוב, כי הוא גם יוצר מצב שבו עוד סרבניות ועוד סרבנים יכולים להצטרף ולהגיע. אני לא חושבת שהייתי מסרבת אם לא הייתי רואה את הסירוב של תאיר קמינר,
אם לא הייתי קוראת את מה שהיא כתבה. אילו זה ממש חשוב, כי זה יוצר המשכיות. אני לא עושה את זה לבד. אני עושה את זה עם עוד בנות שמסרבות, וגם נשים וגברים שלא מסרבים, עושים ביחד איתנו פעילות פוליטית. יש פה אנשים שבאמת רואים את המציאות כמו שהיא ורוצים לשנות אותה. וגם אם, כאילו, אולי מה שאנחנו עושות לא יסיים את הכיבוש, אבל הוא עושה התחלה של משהו, והוא נותן תקווה לשינוי. ואני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב.